נמצאים בקבר של רחל, אשתו של רבי עקיבא, הייתה אישה שכיוונה את רבי עקיבא להיות המנהיג של הדור. סופר רבי עקיבא שהוא עד גיל 40 שנה לא למד תורה, היה רועה צאן וחי כמו כל בני אדם. בגיל 40 הוא קיבל על עצמו לשנות את חייו, וכך התחיל הסיפור. הוא נהיה רועה צאן אצל אבא של רחל. אבא שלה היה עשיר גדול, קראו לו כלבס הגבוה, שהיה מפרנס את כל העניים. הוא התחיל להיות שמה בצון אצל כלבה סבוע. יום אחד רחל רואה אותו שהוא צנוע מאוד, הוא אדם מיוחד מאוד, בעל מידות תורמיות, היא החליטה שהיא רוצה אותו לבעל. היא הציעה את הנישואים, אבל אמרה לו בתנאי שהוא יישב ילמד תורה. רבי עקיבא הסכים והלך ללמוד תורה. כלבה סבוע כעס על ביתו שהיא הסכימה להתחתן עם הרועה צאן, והוא החליט שהוא יותר לא נותן לה להתפרנס מהכסף שיש לו. הוא נהייתה ענייה מרודה, הם חיו חיי עוני, עד כדי כך שאפילו מחצלת לא היה להם. היו שנים על קש, על תבן. כשנולד להם תינוק, רבי עקיבא לא היה לו מיטה לתת לתינוק. הקדוש ברוך הוא שלח להם את אליהו הנביא. אליהו הנביא בא והתחפש אליהם, אמר להם, נולד לי תינוק, ואין לי אפילו קש בתבן. אמר רבי עקיבא לאשתו, תראי, זה אפילו קש אין לו. תראי, אני כבר יש לנו קש, אז אני יכול באמת לגלות וללמוד תורה. הוא הלך ללמוד תורה ועסק בתורה 12 שנים. אחרי 12 שנים הוא הגיע לבית. הוא שמע את השכן שאומר לאשתו, תגידי, איפה בעלך? היא אמרה שהוא הלך ללמוד תורה ויבוא עכשיו. אמרה לו, אבל לא חבל שישאיר אותך, לא חבל שישאיר אותך כל כך הרבה שנים? אמרה לו, אם היה שומע לי, היה הולך עוד 12 שנים. ועקיבא שמע את הדברים, לא נכנס לביתה, אלא פשוט הוא ממשיך חזרה לשבת וללמוד תורה ברציפות 24 שנים. לאחר מכן הוא חזר עם 24 אלף תלמידים, שכולם הגיעו וכל בני העיר באו לכבד אותם. באה גם רחל. אנשים דחפו אותה, אמרו לה, מה האישה עושה ליד גדול הדור? אמר להם, אל תדחפו אותה, שלי ושלכם, שלה הוא. כל התורה שאני יש לי וכל מה שיש לכם זה יקום בזכותה. היא כיוונה אותי לעסוק בתורה, נתנה לי את הכוח ואת האמונה בלימוד התורה. ומה הכוח והאמונה? רבי עקיבא, כשהוא ידע שהוא לא יכול להבין את הלימוד כל כך, הוא פשוט ראה את עצמו שהוא לא פיקח גדול. אמרה לו, כמו שהמים יורדים על האבן ולאט לאט הם יכולים לעשות גם חור, ככה אדם שעוסק ועוסק בתורה, בסופו של דבר שיפתח לו השכל ויזכה להעמיק ולהיות גם בתורה. לימים שהם היו חזרה כזוג, חיו ביחד, רחל הלכה יום אחד בשוק, קנה לרבי עקיבא תכשיט של ירושלים של זהב. תכשיט שאפילו אשתו של רבן גמליאל מאוד חפצה בו. אשתו של רבן גמליאל הייתה אשת המלך, היה נשיא ישראל, ובעלה לא הסכים לקנות לה את זה כי זה היה דבר מאוד יקר. אשתו של רבי עקיבא מקבלת את זה. אומרת אשתו של רבי עקיבא, לרבי עקיבא, למה אתה קונה לי את זה? אמר לה, את מסרת נפשך בזמן שלא היה לנו כלום, ורציתי שאני נלמד תורה, ברוך השם שהתעשרתי, אני מוכן לתת לך הכל כדי להראות לך כמה שאני מעריך את מה שהשקעת בי ונתתי את הכוח ללמוד תורה. אשתו של רבי עקיבא גדלה בבית של משפחה של עשירים גדולים מאוד. כלבה סבוע היה עשיר גדול מאוד, עד שהוא, בזמן שרצו להחריב את ירושלים, הוא אמר שהוא מסוגל לפרנס את כל עם ישראל. מה האושר שהיה לו? האושר שהיה לו זה שכל אדם שהיה נכנס אליו, כשהוא היה רעב כמו כלב, הוא יצא שבע. זה היה הגדולה שלו, שהיה מעריך אורחים, היה עשיר גדול מאוד. היה לו און רב. אשתו רחל, אשתו של רבי עקיבא, ביתו, החליטה לוותר על כל העושר והכבוד כדי לחיות עם רבי עקיבא בעניות. העיקר שהיא ראתה אדם שהוא בעל דרך ארץ, בעל מידות טובות, מוכנה לוותר על כל חיי העושר. העיקר לחיות עם אדם שלומד תורה ואוהב את הקדוש ברוך הוא. והיא זכתה באמת שרבי עקיבא נהיה גדול הישראל. זכר רבי עקיבא להעמיד את התלמידים הכי גדולים בעולם, את רבי שמעון בר יוחאי, את רבי מבעל הנס ועוד תלמידים. רבי עקיבא היה, חוץ ממה שזכה להנהיג את כל עם ישראל, הוא זכה לדרוש על כל תג ותג תילי תילים של הלכות, על כל תג מספר התורה. יש לנו פה את ספרי התורה, ואנחנו רואים בספר התורה דבר מאוד מעניין, אנחנו רואים על כל אות ועוד יש כתרים, תגים. הוא פשוט היה יושב ודורש בסבלנות ומסביר את כל נקודה שבתורה. למה יש את הנקודה הזאת? מה בא ללמד אותנו? כי התורה היא לא סתם. כל דבר ודבר יש בה איזה עומק בעניין שגדול. זכותה תגן עלינו. הסגולה של הקבר של רחל אמנו
שרחל אמנו, אנחנו קוראים לה רחל אמנו, אבל רחל אשתו של רבי עקיבא, הסקודה של הקבר שלה, זה שכל מי שמגיע לכאן, היא זוכה לפרנסה, וזוכה לבנים תמיד החכמים, ולבעל תמיד חכם. היא זכתה גם לבת צדיקה, לחתן צדיק. וכאן אנשים באים כדי לבקש על זיווגים ועל חיים מאושרים.